לסיום דבריי, ומאחר ואני לא נשאר, אני רוצה לברך את חבר הכנסת והשר לשעבר ז'קי לוי, שנכנס לכאן עם בני משפחה וקרובים כדי לומר דברים ולהנציח את מטעם הכנסת את זכרו, ואורלי, סליחה, לא ראיתי, סליחה, וגם חברתי חברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס. אני הגיל שלי כבר לא מאפשר לי לראות. אני רוצה רק לנצל את ההזדמנות ולומר שחבר הכנסת דוד לוי, השר לשעבר, סגן ראש הממשלה והמנהיג דוד לוי, הוא אחד האנשים המשמעותיים ביותר, העיקרים ביותר, שקמו לעם ישראל. הוא התווה דרך חברתית וציווי שלדעתי אנחנו הולכים לאורו, לא רק בתנועת הליכוד אלא במדינת ישראל. ואני מקווה שאנחנו בפעולות שלנו, בקירוב הלבבות, בדאגה לפריפריה, בחיבור האוכלוסיות, נהיה ראויים לזכרו. ואני מודה לכם שבאתם, ומתנצל שלא יהיה פה. תודה רבה.